מי לא חולם על שרירי בטן מפותחים ואם מפצפצת איזה קובייה או שתיים מתחת לחולצה, בכלל שיחקנו אותה. ברוכים הבאים לסדנת בטן. 4 מפגשים כשהחמישי ייוחד לתזונה נכונה והבלטת השרירים הרצויים. אז מה אנחנו צריכים כדי להתחיל להתאמן? פשוט כלום. שכבו על השטיח או על מזרן ותעקבו אחרי ההוראות. בפרק הראשון נעבוד על שרירי הישר והרחב בטני. אז בואו נעבור לשי, ליאור ורויטל. בתרגיל הראשון נבצע תקיפות הבטן הקלאסיות, כאשר הידיים לצידי הגוף, עולים לאט לאט בקצב איטי עד למנח של 30 מעלות, מוציאים אוויר ויורדים לאט לאט. נבצע מספר חזרות. מה שחשוב להקפיד זה על ניתוק שכמות ועלייה איטית ומדורגת. יפה מאוד. התרגיל השני נבצע את אותו הדבר, רק הידיים בין הרגליים ועולים אותו הדבר בדיוק כמו בתרגיל הראשון. ושוב פעם אני מזכיר להקפיד על צוואר מקובע, אפשר להתרכז באיזושהי נקודה בתקרה על מנת שנוכל לקבל את האינדיקציה. התרגיל השלישי, אנחנו נבצע את זה כאשר הידיים מוצלבות על החזה ואנחנו עולים אותו הדבר. חשוב להקפיד לא להגיע למנח מעבר ל-30 מעלות, כי אז שוב פעם אני מזכיר, נכניס את המותן כסל. אנחנו טיפה מעלים את רמת הקושי, ידיים ישרות ועולים כאשר מנתקים את השכמות מהקרקע, הוצאת אוויר ועולים לאט לאט בספירה של 1, 2, 3 ויורדים לאט לאט מכיוון שהבטן עובדת בשני הקיבוצים, גם למעלה וגם למטה. התרגיל הרביעי, אנחנו מבצעים את זה כאשר הרגליים 90 מעלות, ידיים לצידי הגוף וניתוק שכמות ועלייה איטית ומדורגת. אותו הדבר, אנחנו נבצע את זה כאשר הידיים מוצלבות על החזה ושוב פעם מבצעים עלייה, ניתוק שכמות. עכשיו, מה שאנחנו עושים כרגע, אנחנו מעלים טיפה את דרגת הקושי, מאשרים את הרגליים למעלה, מנסים להגיע למנח של 90 מעלות, והידיים מגיעות לכיוון קצות האצבעות של הרגליים, מנתקים שכמות ועולים כלפי מעלה. עושה מספר חזרות, יפה מאוד, שוב פעם נשמור על צוואר מקובע, והתרגיל האחרון, נשים את הידיים על המזרון ונבצע דקירות כאשר נגלגל את האגן כלפי מעלה, באופן הבא. ונגלגל את האגן כלפי מטה, שזה התרגיל האחרון עם דרגת הקושי הכי גבוהה לסדרה של התרגילים הזאת. תודה רבה.